לך תביא. וזה. את יודעת לעשות צמות וזה. אוקיי, אז אתה שם את זה מהדברים שלך. אבל לעצמך את לא יודעת לעשות. לא לדבר על האדם, אתה יכול... את יודעת ממש לעשות לעצמך, זה קשה קצת. מישהו בבית, את בסרט שאני יכול להמשיך. למה חושבים? לא בא לי שתלך ולעשה. ודנית תגידי שהיא מתחילה להסתבך ברמות. מה אתה רוצה ממנה? ללכת עם הפח הזה, תגידי, לדבר, זה שמחפש כל שבוע להעיף אותה מהבית, הדיח אותה בשידור חי, ידיח אותה בהדחה. אמר לה משעמם. בא אליה בשיחת נפש, רוצה להצטרף הנשמה שבא בא לה בלחש, מסתכל עליי, עוד שנייה קמתי עליו בסלון באפחה. בואי פנימה, בואי. שוכבת איתו במיטה, אני בשיחה. תגיד לי, מה, אתה נורמלי? זה בן אדם שיוציא אותי זבלה, מי זה? פח הזה. אז אנחנו החזרנו לו שהוא, אני ואתה הוצאנו אותו זבלה. מה הבעיה? כן, הוא כאילו בא אליי, שואל אותי ובזה. אז אני ואתה הוצאנו אותו זבלה, והוא יודע טוב מאוד שיצא זבלה, מה הבעיה? הכל בסדר. מי חושב שאנחנו זבלה? מה אתה מדבר? אבל מה אתה... אתה סתום אתה? אני אדבר נופר, איתה. את יודעת שאם אני עכשיו שומע את השיחה הזאת, אם מראים לי אותה שנייה בחדר עם מצלמת השיחה הזאת, אני נכנס לחדר ומהחדר שינה מוציאים אותי מהאח הגדול, אם אני שומע אותו עכשיו מדבר עליי. כי הוא פח, למה מה הוא? בסדר, אבל אתה לא מבין שעכשיו היא מסכנה כביכול מרגישה בודדה ועכשיו... מסכנה שתשב לדבר עם טל ושתדבר עם צחי ושתדבר עם אחי, אין לי בעיה. היא גם משנה איתם במיטה. הלכה לי לאלדד. איתנו שהיא מדברת, אלדד. אנחנו אובייקטיביים. לפני שבוע מול כל המדינה, היא הטיפוס הכי משעמם בבית, כי הוא לא שומע ממנה מילה. היא החלה 30 פעם לעוף מהבית, והדיח אותה גם בחי, שתעוף מהבית. כשאני מדבר עם... הנשמה הזאת. צודק, כי כשאני מדבר עם דנית, אני תמיד בסוף אומר לה, אליאב לא אשם בכלום, זה יכול לקרות גם ההפך. הוא לא יגיד את זה. את צודקת. הוא לא יגיד את זה, הוא ינסה להוציא אותו הכי זבל שיש. הבנת בשיחה הזאת, הוא צודק, בגלל זה אנחנו... פתיחת דפוק, כאילו הוא יודע משהו ממה שהיה בינינו, בואי נשב לדבר. מה אתה יודע בכלל? איזה שיחה שלנו נחשפת? לפני שבועיים יצאו לך רק אפרסקים מהפה שקרין הלכה מפה. וואלה. ממתי אתה נכנס לי באיזה עניין או באיזה שיחה? איך תאכל שזיף במזווה תשחרר לי מהחיים? לא, כי הוא לא ידע באמת כלום. שנון. מי שידע זה אני ואליאב. אליאב היה מדבר רק איתי ועם אחי על הדברים. שיחה עם אלדד, הוא בא לוחש מסתכל עליי. בואי נלך לחדר. אנחנו אובייקטיביים, אנחנו לא הולכים לטובת מישהו. יואו, שחרית אחרון הימים, אלדד ודנית שוכבים במיטה ביחד בשיחת נפש. הטיפוס הכי משעמם גרם לה לבכות פה, עוד שנייה רצתה לצאת מהבית שהוא צבע אותה בירוק והדיח אותה. הוא מת להדחה. קיללה אותו פה, עשתה עליו פולסא דנורא. היא יושבת איתו בשיחת נפש במיטה. אבל ככה זה בבית הזה, אלדד, סליחה, מחילה. אליאב, יום אחד אתה יכול להיות שונא מישהו ויום אחד אתה... נכון. לא אצל כולם. יש גבול, יש גבול. לא, אין גבול. אני דיברתי איתו אחרי 20 דקות שרבנו כי הוא בא והוא אמר לי אתה לא בסדר, אין לי בעיה להמשיך לדבר איתו, אבל אני יודע בדיוק מי עומד מולי. זה לא שאני אלך לישון איתו במיטה עוד יום. אבל הייתי תינוקת בת 22. אתה כנראה לא, אין לך, כאילו, אתה לא קולט כאילו. שמה? שהיא ילדה. אתה יודע איזה הבדל יש סתם דוגמה ביני לבינה? מה, היא ילדה, היא תינוקת, היא מסכנה, היא גם כל כך... זה לא קשור לגיל שלה, זה במהות שלה. במהות שלה וגם בגיל שלה. לא, המהות בילי זה יש. גם נובע מהגיל. אין לי מאמין. כך, הוא יודע, אני הסברתי לאליאב, ואליאב גם אמר לי את זה. אליאב אמר שהוא יודע שהיא צעירה, הוא יודע את כל זה, מה? אני גם יודע, אמרתי לו. אין לי בעיה שתדבר פה, שתשב לדבר עם כל אחד בבית. אני דיברתי איתה. אני פשוט יודע עם מי אני מתעסק. אמרתי לה שהיא צעירה. אני פשוט יודע איזה בן אדם זה. מה אתה אמרת לה אתמול? אותו דבר. שהיא צעירה והעולם לפניה והכל בסדר. נכון? כי אני זה בן אומרת אדם לה את זה שראיתי אותו בניסיון האישי שלי. במצלמות מדבר ואני גם עליי. מאוד אוהב את דנית. באמת. אני גם אוהבת אותה, אני גם אני אמרתי לה. יודע, את אמרת לה גם. אבל אחד כזה שילך ויתחיל לנסות אין מה לאהוב בה, היא חמודה והיא מקסימה. ואחד שילך וינסה להשחיר אותו עכשיו. אבל אתם לא תגידי, יודעים מה מה אתה מדובר, מה אתם, תגידו, אתם רציניים? אפשר באמת על מה מדברים. אליאב אמר שהוא יסתכל עליו. אני ראיתי אותו במצלמות, תגידי, מה את נורמלית? אני ראיתי אותו במשימת האלים יושב לדבר עליי עם חברה שלי. לא, אני מדברת... אני ראיתי את הבן אדם הזה כבר פותח עליי את הפה, אז מה, אני צריך לדעת מה הולך בחדר עכשיו? שהוא מנסה להתייפייף דרכה? הנשמה הטובה בשיחת נפש? מתי הוא בכלל הסתכל לכיוון שלה פה בבית? חודשיים. הוא היה עובר לידה כאילו היא כוס מים. לא רק לידה, גם שהיה לו פה את הגן עדן עם קרין, הוא לא הסתכל על אף אחד, הוא לא דיבר עם אף אחד. טיפוס משעמם ולא חכם, והיא תלך מה היא נותנת לבית, הוא אמר. מה היא נותנת? מה אפשר לראות בה? בתכלס הוא צודק. בתכלס הוא צודק. מה ראו בקרין כפרה? לא יודעת, לא ראיתי. מה ראו בקרין? ראו בקרין משזפת בננות. קרין הייתה מניחה בננות, חוטפות שיזוף, מכינה